היום בחמש הרמת כוסית לקידום של צורי? תגידי לי, בכל פעם שצורי יתקדם נוריד עץ, מרימים כוסית מורידים עץ, מרימים כוסית מורידים עץ, אז או שתשלח הזמנות במייל, או שתחגוג מצומצם. אתה, אני, מזל טוב. בצמצום הדפסות מיותרות ובהדפסה משני צידי הדף, יכול כל אחד מאיתנו להציל במהלך חייו עד כ-130 עצים. 130 עצים? אני בשוק. מה את בשוק? תתחילי לחשוב ירוק. הלב הצלח.